אנחנו עוסקים בשאלה איך הופכים מדע לחדשות מהרבה מאוד זוויות. קיבלנו עצות ורעיונות מעיתונאים שמסקרים מדע ובריאות, ממנגישי מדע מקצועיים וממי שמכשירים עיתונאים בתחום. אבל מה בנוגע למדענים? מה החוויות והתובנות של מדענים שהופכים את המחקר שחשוב להם לפרסום בחדשות? מי שיעזור לנו להשיב על השאלה הזו הוא דוקטור עדי לוי, המנהל המדעי של האגודה הישראלית לאקולוגיה ולמדעי הסביבה, והעורך המדעי של זווית, סוכנות הידיעות למדע וסביבה. בשנים האחרונות עדי החזיק פינה קבועה בשלושה שיודעים, תוכנית רדיו בהגשת דודו ארז, הופיע המון בתוכניות בוקר וערך מדעית מעל 800 כתבות שזווית, סוכנות הידיעות למדע וסביבה של האגודה, מוציאה לתקשורת. שלום עדי, תודה רבה שהצטרפת אלינו. שלום, שמח להיות פה. אז עדי, איך אתה יודע שלמחקר מסוים יש פוטנציאל לעניין את הציבור ולהיכנס לתקשורת? אז קודם כל מאוד תלוי לאיזה גוף תקשורת אנחנו מכוונים, אבל התקשורת בדרך כלל מחפשת משהו שהוא חדשני, שיש לו השפעה על החיים של הציבור, שיעניין אנשים בעצם, ומצד שני אפשר לקחת כמעט כל סיפור ולסובב אותו ולהפוך אותו לכזה שיהיה עדיין מעניין, גם אם הוא עוסק במשהו מאוד קטן יחסית ופחות מוכר. אז דוגמה אולי הטובה ביותר לסיפור שהצלחנו להכניס לתקשורת וגם היה לו אימפקט אחר כך על מדיניות, היא הנושא של מים מותפלים והחוסר במגנזיום במים המותפלים, שגורם בין השאר לעלייה בתדירות של התקפי לב. רגע, בוא נסתכל, אתה מראה לי כאן בעצם ששתיית מים מותפלים מגבירה את הסיכון למוות ממחלות לב, על פעם נשמע באמת מאוד מאוד רלוונטי. נכון, אז זה מחקר ישראלי שהוצג בכנס, אני חושב שהכנס היה בחיפה, מתישהו בחודש מרץ, אם אני לא טועה, 2016, או 16 אני חושב, כן? וכתב שלנו היה בכנס הזה, שמע את ההרצאה, החליט לכתוב בעצם כתבה על הנושא, וכמובן ראיין את הפרופסור שהוביל את המחקר, והסיפור נלקח מיד על ידי חדשות 2, בערב שהוא היה מוכן כבר הוא פורסם בחדשות 2, פתח את מהדורת 8 בערב, בעצם שיא הרייטינג, ויום אחר כך כבר ראש הממשלה שוחח עם שר הבריאות, והם החליטו שיוקם פיילוט על מנת להוסיף מגנזיום לאחד ממתקני ההתפלה, וכדי לבחון את האפשרויות, העלויות, ובעצם זה הפך ממדע שהוצג באמת, כמו שאנחנו מכירים, למדענים בכנס מדעי, למדיניות בטווח זמן של ימים, ממש טווח זמן מאוד מאוד קצר. מה שמעניין אותי בדוגמה שנתת, זה שהמדען או המדענית עצמם לא זיהו שזה משהו שיכול לעניין ציבור רחב. אז איך אני כמדענית יכולה לדעת שמה שאני עושה, יש לו פוטנציאל כזה? אז מעבר לאולי מדע מאוד תיאורטי שקשה לפעמים למצוא חיבור לחיי היום-יום או לבריאות הציבור או לסביבה או להשפעות שקשורות למדיניות, אז כמעט בכל נושא אפשר למצוא איזושהי זווית, ואנחנו בסוכנות הידיעות זווית למדע וסביבה, זה בדיוק מה שאנחנו עושים עם כל תחומי מדעי הסביבה והאקולוגיה. אז ניקח עוד דוגמה, הנושא של כלים חד פעמיים במוסדות חינוך, ילדים שהולכים לגן ובמשך 5 ימים בשבוע בצהרון ובגן, אוכלים מזון שעומד בכלים, כלי פלסטיק בקופסאות הגדולות האלה שהם חייבים להחזיק אותם מחוממות ב-60 מעלות, זה בעצם המזון עומד חם בתוך הפלסטיק שעות, ואחרי זה הם אוכלים את זה בכלים חד פעמיים, והחשיפה הזאת היא חשיפה חריגה ולא הגיונית, ופורסמה כתבה וביחד עם קמפיין ציבורי, תוך שבוע עיריית תל אביב הכריזה שהיא מוציאה את הכלים החד פעמיים מהגנים אצלהם, מכניסים מדיחי כלים, וזו אותו דוגמה דרך אגב להשפעה מאוד מהירה. לרוב זה לא כל כך מהיר, לרוב יש צורך בתהליכים יותר ארוכים, או בסוג של קמפיין תקשורתי בעצם, כדי ליצור לחץ ציבורי ולהניע גם את הציבור וגם מקבלי ההחלטות. אז בוא תיקח אותי צעד צעד. נגיד שהחלטת שאיזשהו מחקר הוא מחקר מתאים, והוא יכול לעניין את הציבור או את התקשורת. איך אתה מתאים אותו לפלטפורמה, אם זה רדיו, אם זה טלוויזיה, אם זה קהל יותר משכיל, קהל פחות משכיל? אז אני רק אגיד שבנוגע לשאלה הקודמת, היה לנו מחקר, או לא מחקר,
בוא נגיד, פרסום על נחל אשלים, על אסון נחל אשלים, שכתבנו אותו, חשבנו שהוא יוכל להיכנס לתקשורת, אבל בדוגמה הזאת, כשזה פורסם כבר כמה וכמה פעמים במקומות אחרים, זה נקודה שהרבה יותר קשה, אנחנו רואים את זה כאן. תמונה קשה. כן, זה באמת המקרים שבהם כבר קשה להכניס לתקשורת, אבל היה חשוב לנו לכתוב את זה כאגודה ישראלית לאקולוגיה, לרכז את המידע, להנגיש אותו, דרך הפלטפורמות שלנו, וזה גם בסדר. עכשיו, כשאנחנו מדברים על איך לוקחים בעצם מחקר מדעי, אם אני כחוקר פרסמתי מחקר מדעי בעיתון נחשב בעולם, אז הרבה פעמים כבר בתוך הפרסום המדעי היום יש אלמנטים שמוכוונים כבר לקהל הרחב, כמו למשל בוקס כזה של significance, של משמעות המחקר במילים פשוטות, או highlights, שדורשים מהחוקרים בעצם לנסח במעט מאוד מילים, 5 או 3 נקודות, שבהם בעצם הם מציגים את עיקרי המחקר ואת התכלס, מה הם התוצאות ומה המשמעות. אז זה כבר מובנה בתוך המערכת האקדמית, אבל מפה, מהפרסום המדעי ועד לדוגמה כתבה בזווית שאחר כך הולכת לתקשורת, יש כברת דרך. בדרך כלל אנחנו משתמשים באיזושהי פסקה בהתחלה שיכולה לחבר את הקורא לנושא דרך משהו יומיומי או משהו אפילו מאיזושהי סדרת טלוויזיה, איזושהי אפיסוד כזה, לדוגמה הנושא של מדוזות. אז כתבה שעסקה בנושא של מדוזות ומיזם שנדבר עליו אולי בהמשך, התחילה בזה שפרק של חברים מתחיל בזה שג'וי מסביר לצ'נדלר כנראה ששתן זה הפתרון להימנע מהצריבה של המדוזה או לצמצם את הצריבה, ומאותה נקודה בכתבה מוסבר שזה לא ממש נכון, ומה כן נכון ואיך זה מתחבר למדע. בעצם זה איזשהו הוק כזה שמחבר אותנו לקהל מסוגים שונים, שלאו דווקא מתעניין במדע, שימשך למדע דרך אותו פתיח. אז יש לנו פתיח שמושך קהלים רחבים, מה עוד? מה עוד? חשוב, בתור מדענים, ואני מדבר על עצמי, כן? לא על אחרים כמובן, יש לנו נטייה לא להיות ממוקדים, להשתמש בהרבה מאוד פרטים, כי הכל חשוב, וקשה לנו הרבה פעמים להחליט מה יותר חשוב ומה פחות חשוב. אז אחד הדברים החשובים הוא באמת לברור מתוך מה שמופיע במחקר. זאת אומרת, לתת איזשהו רקע קצר מתוך המבוא, לדבר מאוד בקצרה על השיטות. אנחנו צריכים לקחת בחשבון שלרוב לא מכירים את שיטות העבודה שלנו, אז אנחנו יכולים להסביר במילים מאוד כלליות מה עשינו, כמה משתתפים היו במחקר, איפה הוא בוצע, אולי במילים מאוד מאוד פשוטות על השיטה עצמה לניתוח הנתונים, איסוף הנתונים וניתוחם, ואז אנחנו בעיקר רוצים לדבר על כמה תוצאות, לא על כל התוצאות, ועל כמה תוצאות ספציפיות שהן מעניינות, משמעותיות, גם אם משהו לפעמים לא סיגניפיקנטי, לא סטטיסטית, הוא לא ודאי, זה גם בסדר להזכיר את זה, אבל רוצים לדבר על הדברים היותר משמעותיים מתוך המחקר, ובסוף חשוב להגיד מה המשמעות, איך זה מתחבר או למציאות העכשווית שלנו כאן בישראל, או למצב הסביבה בעולם, אם אנחנו בתחום הסביבה, או למשהו שיכול כן להחזיר אותנו שוב אל הקהל, משהו שהקהל מכיר, ולשם אנחנו מכניסים גם את הבטם ליין של המחקר, מה בעצם מצאנו במחקר, מה המשמעות של זה שיש 50% יותר מיינות, נגיד על גגות תל אביב לעומת על גגות חיפה, מה המשמעות? מה זה אומר הדבר הזה? מה זה אומר לאוכלוסיית הציפורים המקומית לדוגמה, כן, סתם זרקתי מספר לא קשור, מה זה אומר לאוכלוסיית הציפורים המקומית, איך זה ישפיע על ציוצי הציפורים שנשמע בערב, בשנים הבאות, זאת אומרת, לחבר את זה... אתה קצת מרים לי להנחתה כאן, כי הרבה פעמים אני שומעת מדענים ומדעניות שהם מפחדים לקחת את העוד צעד הזה, כי הם לא באמת יודעים מה יהיה, ויכול להיות שהם מגזימים, ויכול להיות שזה טעות. ספציפית, אני אפילו מכירה מדענים ומדעניות שהזמינו אותם להתארח ולהתראיין, והם אמרו, אבל יש מישהו יותר בכיר ממני, יש מישהו שיותר מומחה ממני, אז אני לא אלך. מה העמדה שלך בעניין הזה? אז יש כאן שני דברים בעצם. אחד, לגבי, יש מישהו יותר מומחה ממני,
כמעט תמיד יהיה מישהו יותר מומחה, יותר, שיודע יותר, אבל לא בטוח שהוא יודע להציג את הדברים לציבור, לא בטוח שהוא זמין, לא בטוח שהוא יציג את הדברים בדרך הנכונה, אולי שאתם הייתם רוצים להציג כמדענים, ולכן אני חושב שכל מדען שעוסק היום באיזשהו תחום, הוא מספיק מומחה בתחום הזה כדי לבוא ולספר על המחקר שלו. לא צריך לחשוש מככה איזה שהם אקסיומות או איזה שהם קביעות שיסנדלו אתכם בהמשך, פשוט צריך לחשוב טוב טוב מה אפשר להגיד ומה אי אפשר להגיד. התקשורת מאוד רוצה שנבוא עם bottom line, 100%, זה מה שהולך להיות וזהו. ואנחנו כמדענים לא תמיד יכולים להגיד את זה, גם מה שאנחנו אומרים בדרך כלל בוודאות של 95%, ולפעמים אנחנו באמת לא יודעים עדיין את כל התמונה. מצד שני, יש תחומים שבהם בשביל שנדע את כל התמונה ונכיר הכל, עוברת קריירה שלמה של מדען, או שתי קריירות, ואז אנחנו באמת יודעים הכל על אותו תחום. אז אפשר וכדאי לשתף את הציבור בדרך, לא רק בתוצר הסופי, וגם בדרך יש יעדים ושלבים שאנחנו עוברים, ואפשר לדבר עליהם. לא חייבים להגיד שיש חיים על המאדים או אין חיים על המאדים. אפשר לספר על זה שנלקחה דוגמת קרקע שם, ונמצאו חומרים שיכולים אולי להעיד על, וצריך מחקר נוסף, אבל זה מעניין את הציבור, ולכן כדאי שמדען שעוסק בתחום יבוא וידבר על זה. אז יש באמת הרבה ביקורת אבל מצד מדענים על התקשורת, על איך שהיא מציגה מדע, על זה שהם מחפשים סנסציות, או כמו שאמרת, כשאין שורה תחתונה חד משמעית, אז מוסיפים לך שורה תחתונה חד משמעית, או שמפשטים באופן שמעוות את הממצאים. אתה שותף לביקורת הזו? אז אני קודם כל חושב שהתקשורת היא כלי, אין לה איזה מסלול או גוון אחד רק, אלא יש גופי תקשורת שונים ויש מקומות שונים שאנחנו יכולים להגיע אליהם עם המדע שלנו, אם זה עיתונים כתובים, מודפסים, אם זה אתרי אינטרנט, ואם זה רדיו או טלוויזיה, וגם שם יש כל מיני נישות. ובסופו של דבר אנחנו צריכים פחות או יותר להכיר את אותם גופים שבהם אנחנו חושבים או רוצים להתראיין, וגם לראות איך הם מתייחסים למדע, זה חשוב, אבל צריך לקחת בחשבון שהכותרת הרבה פעמים, במיוחד באתרים, אבל לא רק, היא מאוד חשובה לתקשורת, כי הכותרת בסוף היא זאת שתמשוך את הקליקים, והיא זאת שתמשוך את הרייטינג, ולפעמים שם באמת יש אורחים שככה קצת מסובבים את המציאות, אבל הכותרת היא רק כמה מילים, ומתחתיה יש כותרת משנה, ומתחת יש כבר את הטקסט, ואנחנו יכולים כן לשלוט במה שנמצא שם, והכי טוב אנחנו יכולים לשלוט אם אנחנו עושים בעצמנו את ההופעה הזאת בתקשורת. אם אני בא לטלוויזיה, אז אף אחד לא ישנה את המילים שאני אומר, זה בדרך כלל גם שידור חי, אם זה תוכניות בוקר או ערב, ואם אני מתראיין ברדיו, אז גם אני יכול פשוט להגיד את כל מה שרציתי להגיד, וזה לא מתווך דרך עוד איזשהו מדיום, וגם אם דובר על אתרים או עיתונים, אנחנו כמדענים יכולים להתראיין, לדבר בטלפון עם כתבת, ואז הרבה פעמים, או מניסיוני לפחות, לא פעם הדברים נגיד הלכו לאיבוד בדרך או השתנו בדרך, אבל האופציה השנייה היא לא לדבר בטלפון עם אותו זה, אלא פשוט לשלוח טקסט, צריך 700 מילה, לשלוח 700 מילה, כנראה שחלק מזה יקוצץ, יערך, יצומצם, אבל עדיין הקונטקסט כנראה יישמר, ויותר חשוב מזה, אם כן כבר עושים ראיון כזה בטלפון, או ראיון לכתבה או לעיתון, אפשר פשוט לבקש לראות את הציטוטים, או לדרוש לראות את הציטוטים לפני שזה מפורסם, וכשזה אומר שאם זה מסולף בדרך כזו או אחרת, אז יש לנו אפשרות לתקן, וצריך להעביר את זה מראש לאותה כתבת או כתב שאנחנו מתראיינים אצלהם, שאנחנו נרצה לראות את הציטוטים, כדי שבעצם זה איזשהו מנגנון שיכול לשמור על הקונטקסט קרוב כמה שיותר לעובדות.
תודה רבה לך, עדי, תודה על העצות החשובות, ואני רוצה להודות גם באופן רשמי לדוקטור עדי לוי, המנהל המדעי של האגודה הישראלית לאקולוגיה ולמדעי הסביבה, והעורך המדעי של זווית. אנחנו נתראה שוב בעוד כמה שיעורים, כשנדבר על מדע אזרחי, שיתוף הציבור ומחקר. תודה רבה. תודה לכם.